חסר לי דבר אחד והוא העיקר, חסר לי אמת. זה כמו שאומרים היום, יש לו הכל אבל אין לו כלום, אתה מרגיש חיסרון, אנשים הולכים לחפש את עצמם. איפה אתה? אני נוסע. לאן? לנפאל. איפה אתה הולך ליפול? נפאל? מי נפל שם? אני הולך לנפאל. מה, מה, אתה הולך להפיל? תפול עליהם, מה אתה בפחד? מה יש לך שם? אני הולך למצוא את עצמי. עד שם אתה מחפש את עצמך? כזה רחוק הלכת שאתה הולך למצוא את עצמך? אח שלי, אין בעיה. אם אתה מחפש את עצמך, תשאיר את הטלפון, נתקשר אליך, אני אגיד לך בדיוק איפה אתה. הלו, הנה אתה פה. מצאתי אותך, לא צריך לנסוע, אתה פה. או שתלך הביתה, תעמוד מול המראה, אח שלי, תאמין לי, אתה תמצא את עצמך. לא, אבל כולם מבינים שלמצוא את עצמו פירוש יותר עמוק, הרבה יותר מזה. הפירוש של למצוא את עצמי, רבותיי, בתוך המילים האלה יש מילה אחת. יש לי הכל, אין לי כלום. לא יודע, מחפש מילוי, מחפש מהות. הייתי בסמים, לא יודע. הגעתי לנטף, נעצרתי בשחלת. השחילו אותי עד הסוף. הייתי בקולוסיאום, לא. הייתי בסרט, גם לא. הבנתי שכל החיים זה סרט. הייתי פה, הייתי שם. איפה שהייתי, לא הרגשתי כלום. נראה לי אני אמצא את זה במקדשים שם, בהודו. אולי שמה. מה אומר הפסוק? אם יהיה נידחך ביחצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך. אדם הולך לחפש את עצמו, אח שלי, אני מודיע לך, אתה לא תמצא את עצמך באף מקום. המקום היחידי שאתה תמצא את עצמך בו זה בתוך התורה. כמו שקרה עם כולם. כולם עשו סיבובים, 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 עשו את הקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים את ה... בטח הרבה מכם זוכרים את אותה מסיבת חנוכה שבזמנו עוד היינו עושים פה ביהוד באולם מופת. אז בזמנו הבאתי כמה פעמים, נראה לי שזה אפילו שלוש פעמים הבאתי אז את, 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 את הרב ארם צבר, שהוא סיפר שהוא היה בסין, והוא היה עד כדי כך הגיע בסין לכל מיני אומניות לחימה, והוא היה יודע, למד לדבר סינית, יותר טוב מהסינים הוא היה מדבר. אתם יודעים כמה אותיות יש להם? יש להם אותיות בתחלה אין לסוף. אף אחד לא יודע שם את כל האותיות כמעט, זה רק נדירים. הוא ידע הכל והוא היה מגיש חדשות בסיני, תבינו. אז הוא מספר, הוא מספר שהוא למד, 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 למד במכונה שאולין, ויש להגיע עד למאסטר, שזה בודדים מגיעים. והוא הגיע עד למאסטר הגדול, עבר את כל המבחנים, שנים! יום אחד הוא מגיע למאסטר הגדול, הוא אומר, הגעתי אליך! נו, מה, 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 מה הסוד שאתה הולך לגלות לי בתור זה שעבר את כל המבחנים? לא, תשמע, כל הכבוד. בוא, אני אראה לך משהו שאתה חייב לדעת. זה הסוד שמגיעים רק למי שעבר את כל המאסטרים כמוך. לוקח אותו רבותיי לתוך חדר, הוא פותח לו וילון ומראה לו יוד כבב כסיני. אומר לו, אתה רואה? זה רק לך אני מגלה, זה השם של מי שברא את העולם. שתקיע עליו, תגיד, אתה מטומטם? זה יש לנו בכל בית כנסת, מה אתה בבית אמור? אומר לו, מה כל בית כנסת? אתה יהודי? אז מה אתה עושה פה, יא מטומטם? הוא עשה את כל הדרך להגיע אליו בשביל שיגיד לו שהוא מטומטם, שהיית יכול להיות שם בשתי דקות בבית כנסת, השם שפתיי תפתח, ויגיד ילדיך, אחד מטומטם.